אז בואו נעשה סיכום של מה שלמדנו היום. סיכום. סיכום לשיעור מספר 11 בחלק 11 בחלק י"ב עמודים קוף מם זין קוף מם ח. אז מה למדנו היום? הזכרנו את השיעור הקודם שבו הגדרנו את בית העיבורים, את עיבור א' ועיבור ב', שאמרנו שלכל אחד מהם ישנם שתי הבחנות. בעיבור א', למדנו שישנם שתי הבחנות שהם אחד לצורך העיבור והשני לצורך הניקה. זה עד בית שנים ויום אחד. זה נקרא עיבור א' לצורך קטון. עיבור ב' הוא לצורך גדלות. גם בו יש שני חלקים. אחד לצורך כלים וב' לצורך אורות. וכל זה לאחר בית שנים ויום אחד. בשיעור הזה הוא בא להסביר לנו שיש חוק שכשמתקנים, מתקנים בהדרגה. מה זה בהדרגה? שכאשר עולם הנקודים נשבר, ומתחילים לתקן, אז מעולם הנקודים עלו רשימות. עלו למעלה רשימות, והרשימות האלה שעלו מעולם הנקודים, יש להם, הם בנויים מ-10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. בהתחלה כולם היו כלולים בכתר, אז כתר היה לו מכתר, חוכמה, עד מלכות. מבחינת כתר שלו, הוא בנה את עתיק, ואת חוכמה, עד מלכות, הוא הוריד למטה, לאן? לערך אנפין. אולי נעשה את זה אחרת. יש לנו את הפרצופים מלמעלה. סג, שהוליד את עולם הצילות, היו אצלו את כל הרשימות. כתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. מתוך כתר שלו הוליד, או ככה, מתוך הכתר שלו הוליד את עתיק. אבל הוא נתן לו את כל הבחינות הללו, הוא הוריש לו לעתיק, כשהוא בנוי מכתר. אז הוא בנוי מכתר, אבל יש לו עדיין רשימות של חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. הוא ברר את החוכמה, וממנה, מהכתר הזה, הוא עשה את העתיק. שהוציא אותה לבחינת עתיק. פה זה היה לו כמו עיבור של עתיק. עתיק העיבר את בחינת החוכמה. לטובת את החוכמה הזאת, לטובת עריך אנפין. ואז הוא הוליד את עריך אנפין. והוא נתן לו את כל שאר הרשימות. איזה רשימות הוא נתן לו? בינה, זירנפין ומלכות. ערך אנפין עיבר את צד הבינה לטובת אבא ואמא. ואז משה עתיק הוליד את ערך אנפין, כך ערך אנפין הוליד את זון,
חנפין הוליד את אבא ואמא, לא את זאת. הוליד את אבא ואמא. הוליד את אבא ואמא, ונתן להם, על ידי עיבור כמובן, ונתן להם את זעיר אנפין ומלכות. ואבא ואמא עשו עיבור, והולידו מפה בחינות מסוימות שמתאימות לערך האנפין, אני לא עובר עליהם עכשיו, אבל הולידו חלק מהם, ולאחר מכן נולדו מזה כל הבחינות של עולמות בריאה, יצירה ועשייה. אבא ואמא הולידו את זעיר אנפין, ומזעיר אנפין יצאו גם כל עולמות ביאה. שאותו דבר, כל עליון מוליד את התחתון שלו, ומשאיר לו את שאר הרשימות. אז כולם מתקנים את עולם הניקודים. כולם מתקנים את עולם הניקודים. ועולם הניקודים מתקן לאט לאט, עד שמגיעים לזון. ואותו דבר קורה גם בתוך פרצוף עצמו. כל זה למה הוא בא לספר לנו על ההדרגה הזאת? רק כדי לספר לנו על ההבדל בין עיבור א' לעיבור ב' שלמדנו בשיעור הקודם. שאומר לנו שבעיבור א', בהתחלה, הולדנו רק את בחינת הקטנות. סליחה, במצב העיבור, אומר, יש רק את בחינת אור הנפש בכלים דקחם. אחר כך עם ההתפתחות, אז יש את היניקה. זמן היניקה, זה עד בית שנים, יש לנו את אור הרוח. רוח דרוח. ואחרי שקיבלנו רוח דרוח, אז גמרנו בעצם את עיבור א'. אם רוצים עיבור ב', צריכים לעלות עוד פעם לביקוש. המצב הזה שמקבלים את היניקה נקרא קיסטה דחיות. מה זה קיסטה דחיות? האור של החיות הראשונית, שזה נקרא קיום. אז המציאות של זעיר אנפין, בהתחלה יש לו רק עיבור לזעיר אנפין. יש לו עיבור, הוא מקבל רק אור הנפש. לאחר מכן, יש לו יניקה, שהוא מקבל רוח דרוח. ורוח דרוח נקרא קיסטה דחיות, שזה רק קיום. אם הוא רוצה שכלול, הוא רוצה להתקדם, אז הוא צריך לעשות עוד עיבור. זה לא מספיק. העיבור הראשון. הוא רוצה עכשיו שכלול, הוא צריך עיבור ב'. שבעיבור ב' יש גם שני חלקים, עיבור ב' תהיה לו בבחינת כלים, ובבחינת אורות המתלבשים בכלים. שאלה שתי בחינות שעוד לא למדנו אותן. אבל כל מה שהוא רוצה לספר לנו, שהכל נעשה בהדרגה. העיבור זה נקרא כלים חיצוניים. ויניקה נקרא כלים תיכוניים. העיבור, השכלול הזה, שזה עיבור ב', לגדלות, זה נקרא פנימיים. אז לשכלול צריך את הפנימיות. לא מספיק שיש לנו את הקיום החיצוני, שזה רק הקיום של הוולד, העיבור והיניקה. אז זה מה שהסביר לנו בשיעור הזה. סיכום בנקודות. סיכום בנקודות, לשיעור מספר 11 בחלק י"ב, נקודה ראשונה. למדנו בשיעור הקודם,
שישנם בית עיבורים, כשבכל אחד מהם ישנן שתי הבחנות. בעיבור א', עיבור ויניקה, בעיבור ב', השלמת כלים וקבלת אורות. נקודה הבאה. כל התיקונים לאחר שבירת הכלים בעולם הנקודים באו כדי לתקן את מה שקרה בעולם הנקודים. נקודה הבאה. התיקון נעשה בהדרגה כך שאת הרשימות דקטר, סליחה, את הכתר, על הכתר של הרשימות יוצא פרצוף עתיק, על חוכמה עריך אנפין, על בינה אבא וימא ויסוד, על זון, על חלק מזון דה הרשימות יוצאים זון דה הצילות, ועל השאריות מהם יוצאים כל העולמות ביד הקדושה. נקודה הבאה. כפי ההדרגה שיש בעולמות, כך יש הדרגה של יציאת הפרצוף. שקודם יוצא העיבור, לאחר מכן היניקה, ולאחר מכן הגדלות. שנעשית בשלבים. נקודה הבאה. המושג קיסטה דחיות מורה על החיות הבסיסית שיש לזעיר אנפין, שהיא רוח דרוח. ובעבר לזה, כדי לקבל את השכלול, הוא צריך עיבור נוסף. כך אנו לומדים בכל מדרגה שיש את החיות שהיא הקיום ואת השכלול, שלצורך כך צריך פנימיות וגדלות. עד כאן היום, תודה רבה.